יופי, אז שלום לכולם, אנחנו נפגשים עכשיו בשביל לראות איך עושים מפגש של דודלינג דרך הדודלינג בזום עם קבוצה, זו הדגמה. בתור התחלה נגיד מה צריך ונתחיל ישר עם הצוות. אז יש לנו דפי מדפסת, דפים חלקים, הכי פשוטים שיש. אנחנו צריכים איזשהו עדיף טוש שחור כמו שרפי או ארטליין, סטאבילו. זה נורא כיף כי זה טוש פרמננט למי שיכול ובסדר לא לצייר עם פרמננט, כי אז נוכל גם להשתמש במים וצבעי מים. אני אוהבת לעבוד עם צבעי פרון, ובאמת מי שרוצה צבעי מים, אבל מה שחשוב לדעת זה שאפשר להביא כל צבע שרוצים, כי חלק מהדודלינג זה עובדים עם מה שיש. אוקיי? אז תודה לכל מי שהצטרף, ואנחנו עכשיו מתחילים עם איזושהי מצגת. תרגישו חופשי לשאול שאלות תוך כדי. יופי. אז נעים להכיר. אני מיכל לוי, מיומנית ומעצבת מוזיקאית, יוצרת סרטי אנימציה וגם את שיטת הדודלינג יצרתי די במקרה, בעיקר בשביל עצמי. פעם הייתי קצת עצובה, וכדי לשמח את עצמי החלטתי לצייר כל יום יצור או חיה. אבל היה לי קצת קשה כי פחדתי שלא יצא לי טוב, אז החלטתי תמיד להתחיל בקו חופשי, כי כל אחד יכול לקשקש. אני גיליתי שבכל קו מוזר מסתתר לו יצור. תראו את הקו הזה כאן, קו די מוזר, הוא הולך ככה. בום, טיו. כן? כל קו יש לו איזה תנועה או איזה מנגינה. יכולה להסתתר גם יצורה. מי מסתתר כאן? אתם רואים משהו? אני ציפור ברווז מצחיק. ומי כאן? אנחנו. ראיתם? כאן הקו החביא ממש את היצור בתוכו. כאן בכלל הוספתי קווים מסביב כדי לגלות מי מסתתר. יש אין סוף דרכים להמשיך קו. והיצורים שגיליתי, הם שימחו אותי והם הפתיעו אותי. כבר לא הייתי לבד. וציירתי עוד ועוד. והיה לי כיף. המון המון יצורים. עוד יום ועוד יום. ביום אחד שמתי לב שזה כמו משחק בשבילי, משחק עם 5 שלבים. ממש פשוטים, ואני אלמד אתכם עכשיו, זה קל. שלב ראשון, מציירים קו שובב, לא ארוך ולא קצר. תראו, לכל קו יש איזה סיפור קטן, איזה תנועה, או מנגינה. מציירים עוד קו, אולי לידו, אולי מעליו. מוסיפים עין עגולה אחת, או יותר, אפשר כמה עיניים שרוצים. ומי מסתתר כאן לדעתכם? רואים משהו? אין הרבה. בדיוק, כל אחד יכול לראות משהו אחר. זה מאוד תלוי איפה שמים את העין. אז מוסיפים פרטים כמה שרוצים ומוצאים את היצור החיה. ואז צובעים את הציור, ואפשר לכתוב את שם היצור או איך הוא מרגיש היום. ואגב, אני חושבת לעשות את המילים בעברית, אם זה נראה לכם משמעות. עוד דוגמה. מציירים קו שובב, לא ארוך ולא קצר, מציירים עוד קו, אולי לידו, אולי מעליו. מוסיפים עין עגולה אחת או יותר. מוסיפים כמה פרטים שרוצים ומוצאים את היצור החיים. ושוב, בזמן שצובעים את הציור אפשר לכתוב איך קוראים לו, מה הוא חושב, מה הוא מרגיש היצור הזה, איפה הוא בא וכולי וכולי. אז אנחנו מסכמים. שלבים של דרך הדודלים, מציירים קו שובב, מציירים עוד קו לידו או מעליו, מוסיפים עין עגולה אחת או יותר, מוסיפים מה שרוצים ומגלים את היצור. או פה יצורים. צובעים בכיף, אפשר גם לכתוב שמות, הרגשות, מה שרוצים. ועכשיו אנחנו. זה היה הסבר מאוד קצר. עכשיו נתנסה.
והכנתי לכם גם כמה טיפים לדודלים שאפשר להראות אותם או עכשיו או אחר כך, אבל אני רק אעבור איתכם על זה בכל זאת. איך מציירים עיניים, אני ממליצה לצייר עיגול בתוך עיגול, ולעודד לעשות את זה, כי עין אנושית היא מעבירה איזושהי תחושה של ביקורת יותר, כי זה כבר בן אדם, וזה נשאר יצור. שמתי לנו כאן כל מיני איך נצייר פה, והבעות שונות בקלות, זה ממש ממש קל, אז אפשר להשתמש בזה. תמיד אפשר להוסיף מקור ותהיה לנו ציפור. גם אם לא מוצאים כלום, מוסיפים מקור, זה כבר ממש ציפור. וזהו, בפרטי קשר, נסיים את הקשר. בסדר? אז אנחנו נתחיל. אז בואו כולם, נפתח דף באיזשהו טוש שחור. עדיף, אם אין טוש שחור, שיהיה את הטוש הכי כהה והכי עבה שיש, כדי שיהיה קל לראות את הקווים בזום. בסדר? ואני מזכירה לכם, באמת, זה נועד לכם המטפלים, אתם יכולים לשאול את השאלות. אז כל הילדים יכולים להגיד או להראות לי שיש דף. עכשיו אנחנו נצייר, מצוין, נצייר קו אחד. אז בואו נצייר קו אחד, שובב, לא ארוך, לא קצר, ונראה למצלמה. מעולה. אם מישהו צייר קו ישר, מתחכם, אז אפשר להגיד, היי, אולי אפשר קו עם יותר תנועה, או להגיד, קו שהוא כמו שיר ילדים. או איזושהי מנגינה קטנה, טה, נה, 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 ממש להשתמש במה שצריך. עכשיו נעשה שלב שני, עוד קו, או לידו, או מעליו. רגע, אפשר? זאת אומרת, מיכל, כן? זאת אומרת שהקו חייב שהוא לא יהיה ישר. שהוא צריך עדיף, שיהיה לו אבל לא איזשהו חייב. קו. גם אם מישהו צייר קו ישר, זה בסדר, אפשר את הקו הבא אחריו לעודד לעשות יותר עגול, כדי שיהיה לו תנועה. אנחנו רוצים תנועה. ועכשיו אנחנו מראים גם כן, ואז אני מסתכלת מה הילדים עשו, ואם אני רואה משהו אפשר לדבר עליו, או לעודד, או רגע לכוון. והחתול האחר הוא בדלת עכשיו, מה נכניס אותו, נגיד שלום. נוסיף עין, עיגול בתוך עיגול, או שתי עיניים, או כמה עיניים שאנחנו רוצים. איפה מוסיפים זה בכלל לא משנה, איפה שרוצים. ומראים. ואני מציעה לעשות תמיד אישונים קצת גדולים, כי אישונים שהם רק נקודה אחת קטנה, זה עיניים יותר כאלה זוממות. הנה יפי, אתה יכול להגדיל טיפה את האישון ולראות. מצוין. בשלב הרביעי אנחנו ננסה לראות מי מסתתר, ואנחנו ניתן בעצם איזה פרטים שאנחנו רוצים להוסיף. אני תמיד מציעה להוסיף פה או מקור כדי שיתחיל להיות פנים. אוקיי? אפשר להשתמש בקווים קיימים, אפשר להוסיף קווים. ואנחנו ממש יכולים לעשות כל פעם שמתחשק משהו, פשוט לצייר אותו. ולהוסיף, ולראות מה יצא כאן, מה קרה. עכשיו בעצם אנחנו יוצרים את הדמות, זאת אומרת, מוסיפים את ה... בדיוק. סוגרים אותה. בדיוק. אנחנו יוצרים את הדמות. אנחנו מוסיפים עיניים, פה או מקור, וכל מה שאנחנו רוצים. כנפיים, רגליים, עוד קווים, קרניים, ממש חופשי. זה לא צריך להיות חיה שמכירים, זה בעצם חיה, זה בעצם יצור. אז בואו נראה מה יש לנו. כל אחד. מצוין. עכשיו, בעצם בשלב הזה, יופי. אפשר, איפה תרים אותו רגע? אז בעצם אני יכולה לראות מה הילדים ציירו, ואז לראות אם אני רוצה לעודד אותם, להוסיף עוד איזה משהו, נגיד ילד צייר בלי ידיים או בלי רגליים, או להניע ככה, להציע. הכל אפשרי, לא צריך לכוון באמת כדי לעודד, לכוון למשהו קונקרטי, אבל זה השלב שבו אתם כמנחים מפעילים את הרגישויות שלכם כדי לקחת כל ילד מהשער שבו הוא נכנס, להרחיב לו מה שאפשרי היום. בנחת, בקלילות.
בסדר, הדודלים, המילה מצטיינת. וההתייחסות אל הרקע, למשל, יכולה לעבור לשלב הזה? אני מעדיפה שלא. אני מעדיפה שנתרכז ביצור. בעצם אז אנחנו מוצאים את החבר הזה שאנחנו בעצם התחלנו למצוא, שהוא יכול לדבר את הקול שלנו. אחר כך הוא גם יהיה באיזושהי סביבה. אז עכשיו, השלב הבא זה שאנחנו צובעים. כל אחד באמת לעודד אותם, לקחת איזה צבע שמגיע ליד. אתם גם יודעים, יש ילדים שיהיה להם יותר נוח לצבוע בצבעים שהם יותר של שכל, של צבעי פרון או טושים, שהם יותר, ייתן להם שקט כי זה ממוקד. יהיו ילדים אחרים שיצטרכו דברים יותר ככה יצריים של צבעי עיניים, או מה שיש, פנדה. מיכל, שאלה, הצביעה צריכה להיות מלאה, או ש... זאת אומרת, כן, תראו, אולי כל כן אחד, דגש על הצביעה. הדגש של הצביעה בעיניי הוא כזה, ילד מוסיף עוד מימד לציור. בכוונה לא שמתי לכם במצגת טיפים לצביעה. אני לא רוצה שזה יהיה כאן משהו שקשור ל... אני צריך לעמוד באיזה סטנדרט. בשלב הזה, הצביעה היא נותנת גם מין נחמה והירגעות, ולכל ילד זה משהו אחר. יש ילד שצבעי פרון יעשו לו לא נעים ביד, ויש ילד שזה... המונוטוניות של הצבעי פרון מאוד תרגיע אותו. ופה אתם יכולים להכיר את... כמו שאפי אמר, גם כל ילד לגופו. יש ילדים שנורא פתאום נרגעים, כי הם יצרו לעצמם את דף הצביעה שלהם. זה ממש נהנים לצבוע את זה עד הסוף. יש ילדים שמאבדים סבלנות מהר. ואז אפשר להגיד להם, לדובב אותם תוך כדי לקרוא לציור, ליצור בשם, או מה הוא מרגיש ככה, ולעבור כבר לדודל הבא. בסדר? כן. אז ככה אנחנו צובעים. מדי פעם אני מבקשת לראות, נגיד, אילה, את יכולה להראות לי איפה את נמצאת, מה עומדת, ואז אני יכולה להסתכל על הציור של הילד, ולהגיד אם יש לי מה לומר, אני רואה ש... ולעודד, המון לעודד, איזה יופי, היא מצוין, תמשיכי, וכו'. באמת יכולה להמשיך. כשאני אראה נגיד שאילה כבר צבעה את הרוב, אני עודד אותה לכתוב מילה, או שם, או משהו. ונעשה את זה, אם זו קבוצה של ילדים, זה יכול להיות גם מאוד כיפי ושמח. לא נרצה יותר מדי, נגיד שילדים אחרים יגידו ראשונים מה הם רואים בציור של ילד אחר, ניתן לו הזדמנות להגיד את מה שהוא חושב. אבל כן יכולות להיות כל מיני הצעות, מאוד להדגיש, אז רק הצעה. אתם אנשי הטיפול יודעים יותר טוב ממני את הדברים האלה. זהבית, בואי נראה מה את עשית היום. איפה את נמצאת? יופי, מצוין. יש לך עוד צבעים חזקים? יש לך... מה יש לך מבחינת הצבעים? איזה צבעים יש לך? יש לי עוד צבעי פרון ויש לי גם טושים. יופי. אז אם את רוצה, למשל, אני אגיד לזווית שאני רואה שהיא צובעת מאוד בעדינות ככה, בצבעים חלשים, אז נגיד, אני יכולה לעודד אותך להמשיך לצבוע ככה בעדינות, אני יכולה פתאום לתת לך רעיונות כאלה של איך לפתוח אותך לעוד עוצמה שלך. אולי בשיער שהוא חופשי תוסיפי גם טושים, ואז יהיה לך פתאום. ככה אתם באמת כאנשי טיפול יודעים להתחיל מאזור הנוחות ולהרחיב. איפה תראה לי מה עשית? איזה אלוף, תראו מה זה, זה ייצור כל כך, כל כך. איפה לא רואים כל כך, אתה יכול לשים במרכז אותו? תרים, תרים ככה. לא, לא רואים. זה אמור להיות דג חשמל. מדהים, אז קודם אבל כל... לא, אבל איך הבאת אותה, הנה עכשיו. תרים, תרים חזק, תרים, תראה לנו. תראו איזה חיוך, כפר עליך. דג חשמל, זה שם מעולה. וברגע שאתה ככה... מה? אבל אני אומרת, אתה יכול ממש כאילו לכתוב לקרוא לו דג חשמל, אתה יכול להגיד, זה דג חשמל, אבל מה הוא מרגיש, מה הוא עושה, לדובב את עצמך לתוך זה. למה דווקא זה יצא לך? מה זה מספר לך עליך היום? מה אתה אומר? לענות? כן, למה לא? רגע, לא יודע, אני... רק משהו שכל העולם ישמע וידע עליך, כן? אבל... שנייה, אני אחשוב על משהו. אוקיי. אוקיי. אני אבל אשתמש במה שקורה עכשיו, הרבה פעמים
כשלא יודעים מה לכתוב או מה לחשוב, אני מציעה בצד לכתוב כמה דברים שעולים, ומתוכם פתאום להבין מה הדבר במקרים, במקרים שבהם ילדים נגיד לא יודעים לכתוב, או שזה לא הצד החזק, אז אפשר אולי לחשוב על שם או על מילה, או נגיד מה הוא היה אומר, ואז להגיד את זה. כן, בדיוק. העניין הזה של הכתיבה בצד, תודה אלה על החידוד, זה באמת ליותר גדולים ולמבוגרים. אני חושבת שילדים בכלל, הרבה יותר להשתמש לדובב אותם, לדבר על הדבר. יש לכם ביטוי של תעודת זהות ליצור? איך קוראים לו? מאיפה הוא בא? לשאול שאלות, להיות סקרנים. הסקרנות היא משהו שאז הילד הוא נעשה סקרן על עצמו בעצם בעקיפין דרך הייצור. האמת ששמתי לב כשעשיתי לקבוצה פה של כמה ילדים שכנים כאן, עשיתי להם את הדודלינג, התנסות מסוימת שרציתי לראות איך זה עובד, וראיתי שהבאות עזרו להם, זאת אומרת, הבחירת הבאות, עזר להם בעצם להביע את הרגש, ואז כל אחד, ממש כל ילד, הם היו איזה 5 ילדים, וכל אחד בחר הבאה אחרת והתייחס לרגש. אז זה גם אולי יכול לעזור, ההבעה עצמה. אני רוצה לספר לכם על מקרה שאיזה מישהו שלמד את הדודלינג עשה, הביא את זה לקבוצת ציור שלו, והגיע ילד שהיה ילד מאוד דחוי, וכל השעה הוא הגיע ראשון, הוא לימד אותו ראשון. אז דבר ראשון הוא אמר לי שהילד בחר לכתוב את המילה בודד, בדידות, ואף פעם הוא לא דיבר את זה, אבל על היצור הזה שהוא צייר, הוא הסכים להגיד את זה עליו. ואחר כך אגב, כשהגיעו כל הילדים האחרים, הוא לימד אותם. אז פתאום הוא היה הפך המורה של הילדים. מאוד קל להמשיך ללמד את הדודלים. אתם מעצימים את הילדים כל הזמן שהם עכשיו הופכים להיות המנחים הלאה, ללמד את האחים, ללמד את ההורים. עוד דבר, רגע שהיה לי לומר, ברח לי רגע, אבל באמת כל מה שקשור, אפשר לדבר קצת על כל מיני הקלות כאלה, אפשר להקל. למשל, יש משהו שיש הרבה ילדים שהתחברו לדודלים, כי הם בהתחלה בסוג של שליטה. אומנם זה נראה שזה חוסר שליטה, שזה אני עושה קו, אני לא יודע מה יצא, אבל למעשה זה טוש מחודד שהוא עדיין מחובר מאוד לראש, למשהו לוגי. אבל יש ילדים שהשער הטיפולי שלהם או אזור הנוחות הוא לא דרך לוגיקה. ואז אפשר לעשות משהו אחר, אפשר להגיד לילד, בוא תצייר, הנה אני עושה איזה קשקוש, כאילו להתחיל מכתם, או להתחיל ממשהו שהוא אמורפי, לא להתחיל בקו המדויק. כן, אני סתם עשיתי כאן רגע קשקוש כזה, אתם רואים אותו? אז אפשר או שיהיה גזורות כבר עיניים כזה, עיגול בתוך עיגול ונשים על זה, אני אנסה לעשות את זה רק תוך כדי, או שממש על הציור הזה, לא הכנתי את זה מראש, אבל אני אדגים לכם בחפיף, או שממש על הציור מוסיפים את הקווים ואת העיניים אחר כך. תראו, רק אם אני אוסיף פה איזה עין, פתאום מתחיל משהו להתעורר לחיים, כן? יהיו שתי עיניים אז בכלל. עכשיו אני אעשה את זה בצורה, נקרא לציור ממש. תסתכלו על זה. זה מגניב. זה משהו שהוא יותר, נראה לי פותח יותר. נכון, מאוד פותח. עכשיו אני אוסיף איזה פה, אוקיי? ואם אני רוצה אני אוסיף עוד קווים, ואני יכולה להיות, אתם יודעים מה, אני אצייר ביד שמאל גם ביד החלשה שלי, כדי שאני אהיה יותר ילדית כרגע. אז אני מוסיפה איזשהו קו. וכבר יש פה הבאה, יש פה משהו, אפשר לדבר על זה, נכון? זה התחיל ממשהו מאוד... תראו מה יצא לי. וואי, יאי. אבל אתם לא תראו מה את המילה שרשמתי. נעלבתי. כן. שאלתי אותו, ככה ביני לבין עצמי, מה קרה לך? למה אתה כועס? אתה עצור? אז הוא אמר לי, נעלבתי. מלא, מלא הבאה.
אז אני דווקא במפגש הזה, כנראה הדודלינג באמת ככה מלווה אותי האמת כל החודש ימים האלה, וישר ככה שנפגשנו, אז באמת כל היצור הזה, יש פה יותר רוגע ושמחה כזה, משהו כבר... פשוט נהדר. נהדר, ואני ויש פה אוהבת האנגלית, אז מעבר יש לי את העברית והאנגלית, אני לא יודעת למה אני מתחברת לאנגלית, אבל העברית כתבתי בכל זאת גם. ואני לא יודעת מה מזה אתם רוצים, תשאירי למעלה זווית, תשאירי לנו לראות. אני לא יודעת מה מזה אתם הייתם קצת להרחיק, זה בסדר? יופי. אני לא יודעת מה מזה אתם רוצים להביא מבחינת הסטאפ הטיפולי ולאן אתם רוצים להגיע, אתם המטפלים. אבל למשל, אני יכולה באינטואיציה שלי לראות. קודם כל, יש לך פה איזה יצור שדג, את שוחה בתוך הים, את בתוך הרגשות, כאילו בתוך המים, השיער מתפזר, את באמת ברווחה. זה רגועה ושמחה מסוג של באמת התרחבות כזאת, כן? לא רק איזה רגועה ושמחה קטן, אלא משהו גדול כזה. המסכה הזאת, אפשר לדבר על זה קצת, האודם, כאילו יש פה פרטים שאפשר לעשות את השרשרת והבגד הקצת מקושט. יש כן איזו התרגשות, איזו התכוננות, ממש מקסים. אז באמת כל האמת זה... שהתכוננתי, התכוננתי למפגש הזה. גם אני אין לך חשבה על הדמות בבית. אני יכולה להוסיף כן. את התפיסות האסתטית של התוצרים ברמה של הטיפול באומנות, אז שמים לב כמטפלים על איכות הקו, על השימוש בצבע, האם יש צבע אחד דומיננטי או יש מספר צבעים, האם זה, באיזה חומר הוא בחר להשתמש, האם באמת הוא נשאר בצבעים הנוקשים, הנשלטים, או שהוא הרשה לעצמו צבעי מים, פנדות ומריחות, ואז זה כבר הרבה יותר רגשי ועמוק, על הפרטים, וגם על הצבעוניות, אם זה מונוכרומטי, אם זה איזה סוגים של צבעים, זה גם עוד איזה ערך מוסף שמטפלים באומנות יכולים להוסיף, וגם על ההבעה, מן הסתם, גם על ההבעה של הדמות, אם יש יותר מאחת, מה היא אומרת, מה היחסים ביניהם, פרופורציות. נכון. אז אם אני מציעה מזה רק את הכי מינימלי, ובאמת חוזרת על מה שאמרת ואני אמרתי כדי לתת, אנחנו בעצם, יש לכם חלקכם מטפלים באומנות וחלקכם לא מטפלים באומנות, נכון? אלא באמת... אומנויות אחרים, אחרות. אז דווקא הדודלים יכול להיות כלי שמאוד קל כן להביא אותו. ואז אני אגיד שוב מה שאמרתי קודם, לגבי מדיומים, המדיום שבוחרים והכל. ילד שאתם יודעים שיותר אסוף ויותר בראש בצורה, אזור הנוחות שלו, יהיה לו קל להתחיל עם קו. ילד שהוא ברגיל לפנה למופשט, לפנדה, לצבעי מים, ויהיה לו קשה להגיע לראש, כמו שהראיתי קודם, אפשר להתחיל איתו, קודם באזור הנוחות שלו, שזה הקטן והחופש הזה, ואז להתחיל לשים לזה עיניים, ואז להתחיל לשים לזה קווים, פתאום להזיז אותו קצת לעתיד. ולזכור את ההומור ואת הפעילות כגישה, ואת המשחקיות. ועוד דבר באמת, זה תוך כדי המפגש, עוד רעיון שאפשר לעשות, לא בטוח שזה עובד, שמישהו מצייר קו ומראה לכולם עם סוג של מעתיקים, אני לא יודעת מה אפשרי, תלוי בקבוצה, אבל שככה יוצאים מאותו דבר ורואים איך כל אחד יוצא מזה למשהו אחר. כי כשעושים שלוש, ארבע ומרימים כולם, ולכל אחד מאותה התחלה יש דבר אחר שקרה, זה מראה איך אנחנו שונים ומגוונים. אבל באמת זה נורא תלוי בין מי אתם מבינים. אפי, עכשיו אתה. טוב, אז ואפי היחיד שלא התנסה בזה עד היום, אז אלוף עולם, תראו, זה דוגמה חיה לכמה שזה פשוט וטוב. אז יצא לי דג חשמל, והמילים, לא יודע, יצא לי מילים כאלה, לא יודע מה הוא אומר, אבל יצא מילים של הטענה, זרמים ומחשמל. מעולה. הטענה, מה עוד? הטענה, זרמים ומחשמל. זרמים ו... כן, יאללה, ניתוחים. הבאת גם את המטען לסשן הקודם. נכון, גם למפגש, נכון. תראה, בקלילות, ובאמת זה לא סשן טיפולי.
אבל הלוואי על כולנו שיהיה לנו הטענה, ושנדע להתאים את עצמנו בשלבים האלה, לזהות את... אנחנו גם כמבוגרים, לזהות רגע מתי נגמרת לנו הסוללה, ולפני שמתפרסים על הילדים, סליחה בעוונותיי, או מה שלא יהיה, או על בני הזוג, או מה שלא יהיה, זה רגע להתאים. הלוואי והדודלינג יכול להיות מקום להטענה, הנה כמו שגם זהבית, ישר כבר מכירה בזה רווחה ורוגע. ושנדע להבחין בזרמים, ולהגיד לזרמים של הרגש, שלום, תודה, מותר, יופי, בוא ניתן לכם לעבור דרכנו ומאיתנו הלאה, כדי שזרם חדש יגיע, והתחלופה הזאת, שבתקופה הזאת באמת, ויש לי צמרמורת, שנדע להיות בחמלה עם עצמנו, ורקים עם עצמנו, ולא לכעוס על עצמנו, אם זרם לא כל כך טוב מגיע, ואחר כך הוא הולך ומגיע זרם טוב. ותודה, תראה איזה דבר הבאת. איזה דג חשמל. שלכל אחד יהיה דג חשמל. אני חושבת שגם דרך הדודלינג משהו שלפחות לי עלו רגשות שממש הדחקתי אותם. שפשוט לא דיברתי עליהם לאורך היום, הם פשוט יצאו בסוף היום על הדף. וזה עשה לי טוב, כי אמרתי, רגע, מה קורה? אז עשה לי טוב שאני מרגישה גם, שאני כן מרגישה גם את הדברים האחרים. כל רגש שעולה בך, והוא לא, פתאום הוא מקבל עיניים, ומין דמות כזאת, את א', מכירה אותו מאוד זווית, הוא מסתכל עליך בחזרה, זה, זה, זה מחבר איזו התנגדות שיכולה להיות פנימית לרגש או לחוויה, וזה, זה באמת מקל, פתאום זה מתחבב עליך, נכון? זה אני גם יכולה להוסיף שכשהתחלתי את הקו, זה כאילו היה משהו סתמי כזה, משהו בלי שום משמעות, ותוך כדי העבודה, ופתאום נפל, פתאום נפל הסימון, הוא התחבר למשהו שוואלה, קרה לי, והנה זה יצא פתאום, לא תכננתי, וזה יצא. ואפשר גם את זה לקחת אחר כך לשיחה בתוך חדר טיפול, ובאופן ההשלכתי הזה קצת. נכון, נכון. לדבר את זה. ועל זה אני אומר שבאמת כשאנחנו מוסיפים את המילה, או עוזרים לילד להוסיף את המילה, זה אחד השלבים הכי חשובים, כי באמת ממשהו כאילו שרירותי, פתאום אנחנו ממש מעלים את זה למשהו שבעל משמעות כלפינו. ובאיזשהו דימוי בסוף, מהיום שתחשבי על נעלבתי, יש לך כבר איזשהו ייצור עם המבט הזה, עם הדבר, ויזכיר לך, ותוכל לעבוד עם זה ולראות את זה. ואפשר להפוך את זה למדבקות לפלאפון, לוואטסאפ. לגמרי. מיכל, אז אם נגיד מטופל מביא רגש, לא מילה, רגש נגיד כמו נעלבתי או עצוב, אז מרחיבים את זה? זאת אומרת, למה, מה קרה לו, משהו כזה? מרחיבים או שמשאירים את זה? תמיד מרחיבים, לא? באנו להרחיב. לא, כן, לא, אני לא מבין את זה. אפשר לצאת לסיפור ולהשאיר את זה אפילו עדיין השלכתי, השאלה היא של המטופל. אתה יכול לעשות מזה סיפור, למה הוא נעלב, מה קרה לו, תספר לי, ואתה מרחיב את הסיפור ההשלכתי. לא, בגלל, למה אני שואל את זה? כי את אמרת נעלבתי, והיה לי מאוד, בא כאילו לראות את הדמות החמודה הזאת, זה היה דמות כזאת, צבעונית כזו, ולשאר כאילו, יא, מה קרה לה, כאילו. בדיוק. אבל יגיד, מה קרה לה, כאילו, אבל את כאילו עברת לה, אז לא ידעתי, אולי, אמרתי, אולי... כן. אתה שואל אם ברמה הפרקטית מתייחסים לילד שמשתף במקום? אתם מחליטים, אני בתחושת בטן שלי אמרתי, אני לא יודעת אם בקבוצה איך משתפים משהו שאולי הוא מאוד אישי. זאת אומרת, בגלל זה לא שאלתי ממה נעלב, כי יכול להיות שזה לא הפורום לדבר על זה. לא על ממה אני נעלבתי, ממה הוא נעלב. כן, אוקיי, חידוד מצוין, ממה הוא נעלב. נכון, זה הרחקה. הוא יבחר מה לספר ועד כמה. אפשר אולי לעודד... אני מרגיש בנוח בקבוצה. אפשר אולי לעודד לצייר אפרופו סיפור. אני חושב על הדמות הזאת, שעכשיו היא נעלבה כפול. לא יודע, כאילו מה. רגע, עשו אליה. גדול. איזה רגע. ויש גם משהו להגיד, נקודה שאני רוצה להוסיף מהעולם שלי של הדרמה תרפיה, בעצם שיוצרים דמות, כל דמות, אז זה בעצם התחלה, גם של סיפור וגם... שאפשר להרחיב אותה להרבה דברים, אבל נקודה שרציתי להוסיף, ואפשר לעשות את זה בדודלינג, וזה מגניב, החיבור,
זה נגיד עכשיו יצרנו, כל אחד יצר דמות, נגיד אחרי שקצת אמרנו איך הוא מרגיש ונתנו לו קצת אפיון, אז אפשר עכשיו לצייר בדודלינג את הדמות ההפוכה לה, הנגדית לה, ואז לראות כאילו בעצם את הדיאלוג בין שניהם, או לראות מה קורה ביניהם שיח. מעולה, בדיוק מה שרציתי להגיד, בדיוק מה שרציתי להגיד, אפשר תמיד לצייר עוד דודל, או על אותו דף או על דף נפרד, ולעשות ביניהם גם כן איזושהי שיחה, המשך דיאלוג. מעולה, איזה יופי זה לראות איך זה מתחבר באמת, באמת איך זה מתחבר. אני לתנועה זה התחבר לי רק מהמקום של הדפוס, שיש דפוסי תנועה שהם, למשל שאני התחלתי את הדודלינג, אז ראיתי שאני חוזרת כל הזמן בהתחלה לאיזושהי נוקשות מסוימת בעקבים, ולאט לאט התחלתי להיפתח. ואז כבר הדפוס תנועה לא נשאר אותו הדבר, אני קצת, הדפוס תנועה קצת יותר התרחב, ואזתי יותר. אז אני חושבת שזה גם עניין של התנסות, זאת אומרת, גם אפשר ללכת עם זה צעד צעד, לאט לאט, לי זה היה נכון, הרגשתי שזה פשוט אפשר לי להביא כל פעם עוד משהו ועוד משהו ועוד. אבל נכון. ההדרגתיות היא גם נכונה. כל אחד מוצא את הדרך לראות מתי אנחנו מתחילים חזרתיות, איזה פאטרן כזה שלנו עם עצמנו, את המקום שאנחנו כל הזמן חוזרים אליו, ואז להמציא איזה חוק קטן חדש או איזשהו טריק כדי לזוז משם. נגיד, אם אני כל הזמן עושה קווים עגולים מאוד גדולים על הדף, אני אגיד, הפעם אני אעשה דודל יותר קטן, או הפעם אני אתחיל מכמה קווים ישרים שאני אחבר אותם. אם אני בשליטה מדי, אולי אני אוכל לנשום ובתוך הנשיפה לעשות קו בעיניים עצומות. או ביד השנייה. או ביד השנייה, ביד החלשה, נכון, כמו שעשיתי קודם. אני יכולה לשים מוזיקה כדי רגע להכניס תנועה אחרת לגוף. וכו' וכו', אתם תמציאו מיליון מיליון דברים. דרך אגב, בגלל שהם בבית, אז אפשר להזמין אח או אחות. האח יצייר את הקו הראשון, אני אצייר את הקו השני, ואיך יוצאים משם, ואז זה יכול להיות גם. או ההורה, כי הוא מי שירצה, כמובן, בתוך הבית. אני יכולה להראות לכם למשל מתוך הרחבה של הרקע איפה שהוא נמצא, פתאום סתם הוספתי את העיגול שרש הזה ואז את הציפורים, ואז פתאום אוי למה נעלבת, כי הציפורים האלה באו והעליבו אותי והם לא רוצו שאני אצטרף אליהם והם ברחו. אז הנה למשל סיפור שאני יכולה לקחת אותו בתוך החדר ואולי לעבוד על דחייה חברתית, ואולי על תחושת וזה קצת מתחבר למה שאת סיפרת. נכון, ותודה שהחזרת אותנו לרקע, ואני רק אגיד משהו, נראה לי אחרון שהוא קצת מסכם, והוא גם עיקרון מאוד חשוב בדודלינג, ורציתי לשמור את ההדרפה הזאת קצרה, אז אנחנו נסכם את זה. דודלינג, הכוח שלו, וזה שאני לא יודע מה אני הולך לצייר, ואז אין לי אכזבה. ואז אני מופתע, ורוב הפעמים אני מרוצה מהתוצר שלי, שזה לא מובן מאליו. ברגע שאני רוצה כבר ליצור רקע, ובטוח אני רוצה, יש לי רצונות כלפי הרקע, עלול להיות תסכול, אם יש קושי. אז מאוד בעדינות, לפעמים רקע יהיה בקלות לילדים מסוימים, וייתן באמת את הרקע לסיפור והרקע לדמות משמה, רק תשימו לב, אם פתאום הפכנו מהלך רוח מאוד מרגיע של דודלינג, או להלך רוח שרוצה ולא מקבל. כן? מבינים אני אומרת? זהו, אז אתם פשוט תשימו לב לזה. וכמו שאין ציפיות, אין ציפיות, אין אכזבות, ואז כשיש ציפייה כבר למשהו, אז בדיוק. אוקיי. יופי. אז המון תודה. אני אשים את ההקלטה, ואני רוצה שתשארו איתי עוד רגע. תודה לכל מי שצופה, כל מי שרוצה להיות איתי בקשר, לשתף. אני רק אראה לכם שוב את פרטי ההתקשרות שלי, ותוכלו לצלם מסך רגע. מוזמנים לכתוב לי בוואטסאפ, לשאול שאלות, אני ממש ממש אענה בשמחה, לשתף אותי בפיתוחים שלכם, וזהו, שיהיה לנו זמנים שקטים עם המון התענה, והמון זרימה, והמון הסכמה, אמן, תודה. אמן, אמן. אמן. Okay.